עם עלות השחר על פריז ב-21 באוגוסט 1911, וינצ'נצו פרוג'יה הסיר תמונה מהקיר וחמק במורד המדרגות האחוריות של הלובר. הוא היה קרוב לחופש, כשהיציאה ממש לפניו כאשר הוא נתקל בבעיה דו-כיוונית. הדלת הייתה נעולה וצעדים נשמעו מתקרבים. תחת זרועו של פרוג'יה הייתה תחובה המונליזה של ליאונרדו דה וינצ'י. זה ללא ספק הציור הכי מפורסם בעולם היום. אבל איך הוא זכה למעמדו זה? חושבים שליאונרדו החל לצייר את הדיוקן ב-1503 לבקשת איש עסקים פלורנטיני שרצה דיוקן של אשתו, ליסה גררדיני. ליאונרדו המשיך לעבוד על הציור במשך יותר מ10 שנים, אבל הוא לא היה גמור בזמן שהוא מת. במהלך חייו, ליאונרדו ערך מחקרים פורצי דרך על אופטיקה אנושית, מה שהוביל אותו לסלול דרך לטכניקות אומנותיות מסוימות, שאת חלקה ניתן לראות במונליזה. תוך שימוש בפרספקטיבה האטמוספרית, הוא צייר תמונות של מרחקים גדולים ומעורפלים יותר, כשהוא מייצר אשליה של עומק משמעותי. ועם ספומטו, הוא יצר הדרגות מעודנות בין צבעים שריקחו את קצוות הצורות שהוא צייר. כל זה מדהים, אבל האם זה מספיק כדי להפוך את המונליזה לציור המפורסם ביותר בעולם? חוקרים רבים רואים בה דיוקן רנסנס יוצא דופן, אבל לאחד מיני רבים. וההיסטוריה מלאה בציורים נהדרים. אמנם התהילה העולמית לזכתה המונליזה, תלויה במידה רבה בגורמים שמעבר לקנבס. המלך פרנסואה הראשון של צרפת רכש את הציור והחל להציג אותו לאחר מותו של ליאונרדו. ואז, בשנת 1550, החוקר האיטלקי ג'ורג'יו וזארי פרסם ביוגרפיה פופולרית של אמני הרנסנס האיטלקיים, כולל ליאונרדו. הספר תורגם והופץ באופן נרחב, והוא הכיל תיאור קולח של המונליזה, כחיקוי מהפנט של החיים. עם השנים הפכה המונליזה לאחת היצירות הכי מעוררות קנאה באוסף הצרפתי המלכותי. היא הייתה תלויה בחדר השינה של נפוליאון, ולבסוף הוצאה לתצוגה פומבית במוזיאון הלובר. מבקרים נהרו לשם כדי לראות את האוצרות שהיו פעם רכושה הפרטי של האצולה המודחת. במהלך המאה ה-19 חוקרים אירופאים רוממו עוד יותר את המונליזה, כשהם מתקבעים באופן בולט על כוח המשיכה שלה. ב-1854 אמר אלפרד דומסניל שהחיוך של מונליזה חשף משיכה בוגדנית. שנה לאחר מכן כתב תיאופיל גוטיה על שפתיה המלגלגות ומבטה שמבטיח הנאות לא מוכרות. וב-1869 וולטר פאטר תיאר את מונליזה כהתגלמות היופי הנשי הנצחי. במאה ה-20 הדיוקן כבר הפך ליצירה איקונית באחד המוזיאונים המפורסמים בעולם, אבל המונליזה עדיין לא הייתה שם מוכר בכל בית. השוד של פרוג'יה ב-1911 הוא שעזר לה להרקיע שחקים לתהילה חסרת תקדים. כמי שנזכר לייצר כיסויי מגן עבור הלובר, זה היה הגיוני למדי שפרוג'יה יהיה נעול בתוך המוזיאון. ולמזלו, כשפועל נתקל בו בחדר המדרגות, הוא פשוט עזר לפרוג'יה לפתוח את הדלת ולתת לו לצאת בבוקר. הגניבה עלתה לכותרות בינלאומיות. אנשים התאספו לראות את החלל הריק שבו הייתה פעם תלויה המונליזה. המשטרה ראיינה את פרוג'יה בגלל שהוא עבד בלובר, אבל היא מעולם לא ראתה בו חשוד. בינתיים הם חקרו את פבלו פיקאסו, בגלל הקשר שלו לגניבה קודמת בלובר, אבל בסופו של דבר שחררו אותו. במשך 2 פרוג'יה שמר את הציור במזוודה עם תחתית כפולה, ולאחר מכן הבריח את המונליזה לאיטליה, ותכנן למכור אותה לסוחר אמנות פלורנטיני. פרוג'יה החשיב את עצמו כפטריוט איטלקי שהחזיר עבודת מאסטר היסטורית. אבל במקום להלל אותו ככזה, הוא נעצר מיד. כשהתעלומה נפטרה, המונליזה חזרה לתצוגה בפני קהל גדול, והעיתונים פרסמו כתבות ניצחון. בעשורים הבאים, מרסל דושן, אמן קונספטואלי, לעג לה. גנבי האמנות נאצים רדפו אחריה. נט קינג קול שר עליה, ומבקרי מוזיאונים תקפו אותה באבנים, צבע, חומצה וחוסות תה. יותר מ-500 שנה לאחר שנוצרה, כשגבותיה וריסיה דהו מזמן, המונליזה מוגנת בחשפת חסינת כדורים ועמידה בפני רעידות אדמה.
כיום היא אולי מייצגת פחות דיוקן רנסנס למופת, ויותר מהווה עדות לאופן בו אנו יוצרים ושומרים על ידוענים. הרשמו לערוץ הזה ואל תפספסו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.